אני רוצה סנדק. גם אני! עכשיו בחנויות. שלום לכם חברות וחברים, אנחנו כאן מקריית אליעזר, הדשא הירוק, השמיים הכחולים, הכדור, הכל מוכן לפתיחת המשחק. אני רוצה לקחת את הנעליים שמשחקים פה. זה נעלי זהב, יפות נורא. זה נעליים לא טובות, הן גרועות נורא. והנה מתפתח כאן המשחק. עכשיו מתפתח המשחק. אורי אלבקוביץ בהתקפה. וואט? לא! איזה הצלה של יואב לשם. הוא מחליף לנעלי זהב. זה הנעליים שהוא לבש, הכחולות. זה בכלל לא נעליים, חברות וחברים. והנה ממשיך המשחק. יכול להיות ארקד. זה נעלי זהב, חברות וחברים. הדשא לא ארוך, השמיים לכחולים, הכדור משולש. השידור אליך, מאיר. שלום, אנחנו בסיום המשחק כאן. אנחנו נציג עכשיו את השחקנים ששחקו. אולי עליו פה ואיתו נעלה זהב. ויאב לשם, השוער הדגול. השידור אליך, מאיר. להתראות כאן בקריית אליעזר, זוהר בעלון ונעלי הזהב. תיזהרו מזרים, אל תיקחו טרמפים שאתם לא מכירים. בתפקיד הפנקיסטים החבלניים, נדב ורון. בתפקיד החייל חסר אחריות, אסף. ובתפקיד הקריין, כל ההיגיון והמוסר, איתן. Yeah!
סיוון, נוי, ארד, שקד, זוהר. שלא יתקרבו לפני פה אנחנו צוחקים עליהם שהם לא מצליחים להצליח. לא, מי, את לא יודעת שאני יכול. כל הזמן זה צילם, לא נורא. לא, מישהו! לא, לא! למי יש כוח לצלוע? בואו נתחיל לרוב! יאללה! אני אצליח לכם את הנעליים שמשחקים פה. זה נעלי זהב, יפות נורא, יפות נורא. זה נעליים לא טובות, הן גרועות נורא. איתנו במשחק היום, אוריה לבקוביץ' השחקן, עם נעלי הזהב, ואב לבקוביץ' השוער. יואב לבקוביץ'? כן, כן.
לישן יפה, בנות. אני מבינה הכל בו.